Shabbat Shalom, everyone. Good morning. I hope everyone's doing as well as can be expected during these uncertain times. What is certain, as on every Shabbat, is that we begin with Shochenad on page 105. Shochenad marom vekadosh shemo v'hatuv nanenu tzadikim baronai laisharim navatehila befi yesharim tidhala uvdivrei tzadikim tidbarach uvirashon chasidim titara mamuf keref keroshim tigarash ומקלות נבבות עמך בית ישראל. שכן חובת כל היתומים לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, להודות להלל לשבח, לפאר לדמם לידך, לברך ללקדש, על הכל דברי שינות ותשבחות, דוד בן ישי עבדך משיחך ישתבח שמך לעד מלכנו. ברכות והודעות מעתה והיא עד עולם, ברוך אתה אדוני אל מלך גדול ותשבחות, אל ההודעות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה, מלך מלכי העולמים. יתקדל ויקדש מרבה, ועלמדי ורקידותי ומלכותי, בחייכון וביומכון ובחייך בית ישראל, בעגלה בזמן קריב יאמרו אמן. יש בן אדם מברך עליו ומהמיה, יברך וישבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר וידלל וידלל שמי קודשה בריחוד להילו מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דהמירן מרמה וימרו אמן. We turn to page 107 for the Baruch Hu. Baruch Hu et Adonai hamevorach, Baruch Adonai hamevorach le'olam va'ed. Baruch ata Adonai Eloheinu melech ha'olam yotzer or v'nechosher oseh shalom u'vorer hakol. הכל יודוך וחשבוך. כדרכך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואיזו לך מלכנו לחיים הבא, אפס פרצך גואלנו לימוד המשיח, ואין דומך המושיענו לחיית המתים. We're on page 108. אל אדון הכל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה, גדלו וטובו מעלי עולם, דעת ותבונה סובבים אותו, המתגר לחיות הקודש ונדר בכבוד על המרכבה, זכור ומשול לפני חיסו, חסד ורחמים לפני כבודו. טובים מאוד אשר ברא אלוהינו, יצרם בדעת בבינה ובשכל, כוח וגבול ענן בהם, להיות מושלים בקרב תבל, מלאים זיף ומפיקים דוגם, נאה זיבם בכל העולם, שמחים בצאתם בששים בבואם, עושים בהמה רצון כהונם, פועל וכבוד נותנים לשבות. סהרה ונינה לזכר מחותו, קרא לשמש ויזרח אורה, והקים צורת הלבנה, שבעת נותנים לו, כל צבא מרום, תשבחו
תפארת וגדולה, שרפים ויופנים והיד הקודש, לאל אשר שבה מכל המעשים. Top of page 109. תברך מושינו השבת מעשה ידיך ועול מלאות שעשית יפארו הסלע. תתברך צורנו מלכנו וגואלנו. Top of page 110. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים בהמה וביראת רצון קודנם, וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובתורה, בשירה ובדברה, ומברכים ומשבחים, ומפארים ומעריצים ומתנישים וממליכים את שם המלך הגדול הגיבור והנורא קדוש הוא. וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליותרם בנחת הרוח, בשפה ברורה ונימה קודשם, כולם כחלונים וימרים ביראה. קדוש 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 אדוני צבאות, מלך הארץ כבודו. והופעני בחיות הקודש, ברעש גדול מתנסים יומת שרפים, ליומם משבחים ויאמרים, ברוך כבוד אדוני ממקומו, לאל ברוך נהימות ידינו. המחדש בטובו בכל יום תמיד, מעשה בראשית, כאמור לעשה אורים גדולים, כי לעולם חסדו. אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כל מהרה להודו. ברוך אתה אדוני יוצא מעדו. We're on page 111. אהבה רבה אהבתנו, אדוני אלוהינו, חמלה גדולה ותורה עמלת עלינו. אבינו מלכנו באבות אבותינו, שבטחו בך, שבטחו בך, אבינו מלכנו. בתלמדנו חוקי חיים, כן תכוננו למדנו, אבינו הרחמן, המרחם רחם עלינו. ותן בליבנו להבין ולהשכיל לשמוע, ללמוד וללמד, לשמוע ולעשות, ולקיים בכל דברי תלמוד תורתך באהבה. והערנו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך, ויחל לבבינו לאהבה וליראה את שמך, ולא נבוש לעולם ועד, ולא נבוש לעולם ועד, כי בשם קודשך הגדול והנורא בדקנו, נגילה וניס
ונשמחה נגילה ונשמחה בישועתך. והביאנו לשלום מרבה כנפות הארץ ותוליכנו כל עמי לארצנו כי אל פועל ישועות אתה ובאנו בקרב לשון וגדלת סלע באמת להודות לך וליחדך באהבה. ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה. Page 112. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם להותה על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. As we gather our tzitzit, we turn to page 113 for Vayomer. Vayomer Adonai Moshe lemor daber el bnei Yisrael ve'amata alehem v'asu lahem tzitzit al kanfei bigdeihem לדורותם ונתנו על ציצית הכנף בטיל תכלת והיה לכם לציצית וריתם אותו וזכרתם בכל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תטעו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם כל מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים. אדוני אלוהיכם אמת ויציב ונקום וקיים וישב ונאמן והאהוב וחביב ידעו וטוב יפה הדבר הזה עלינו לעולם ועד. אמת לדבר לכנו מתנותו ואמונתו היה קיים. הרבותינו והלינו ולבנו לדורותינו ועל כל זרע זרע ישראל לבניך. מלכנו מלך אבותינו אלוהים גדולתך. Five lines down, top page 114. Emet, emet, emet atahu rishon. Emet, emet, emet atahu acharon. Umibaladecha ein lanu melech goel Moshiach. ומבלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע. תהילל עליון ברוך וברך משה ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ויאמרו להם מי
kamocha ba'elim Adonai, mi kamocha medad b'kodesh, nora tehilot, osefele, nora tehilot, osefele. שירת שוטים יוגילים, ושיפת שפתיים, יחד כולם, הודו והמלכו ויאמרו, אדוני ימלוך, אדוני ימלוך, לעולם ועד. צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ובדכן ומך, Yehuda ve'Yisrael, go aleinu, Adonai Tzevaot Shemo, Kedosh Yisrael, Baruch atah Adonai, Ga Yisrael. We turn to page 115b. For the Shacharit Amida, we will begin together on 115b through 116, after which we'll continue silently on 117. Baruch atah Adonai, Eloheinu Elohei Avotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, האל הגדול הגיבור והנורא, אל יום גומל חסדים טובים וקורא הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם לבן שמו באהבה, מלך עוזר ופוקר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקר שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחי מתים אתה רב להושיע, מוריד אתה, מחגר חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ברופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בגבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמנת להחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמעתי שמעתו בשממנו, כגרוע יד נביאך, וקרא זה ואמר, קדוש, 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 אדוני צבאות מלך הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים קול, מתנסים ליומת שרפים, ליומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו. במקום חמכנו יופיע, ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון, בקרוב בימינו לעולם ותשכון. תקרא ותגרש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור ולנצח נצחים. והננו תירנה מלכותך, כדבר אמור בשירי עוזך. והננו
תהירנה מלכותך כדבר בשירי עוזך הירי דוד הירי דוד הירי דוד משיח ציריה אם לא אלוהי ציון לדור ודור הללויה לדור ודור לגורלך ולנצח נצחים קדושך נקדיש ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד כי מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש. Sim shalom tova uvracha sim shalom tova uvracha chen v'chesed v'rachamim aleinu ve'al kol Yisrael amecha baruchenu avinu kulanu ke'echad be'or panecha sim shalom tova uvracha olam sim shalom tova uvracha ki ve'or panecha natata lanu Adonai Eloheinu Torat chayim ve'avat chesed u'tzedakah uvracha ve'rachamim v'chayim ve'shalom sim shalom tova uvracha olam sim shalom tova uvracha בטוב בעיניך לברך את עמך ישראל בעולמי תוכל שעה בשלומך sim shalom טובה וברכה בעולם sim shalom טובה וברכה. Kaddish Shalem, page 138. יתקרא ויקדש מרבה יברא כאילו תהיה וימך מלכותו בחייכונו וימכונו בחיי כל בית ישראל בגרב בזמן קריב ילמדו אמן יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולמי עלמיא יתברך וישבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלם שמי לקודשה בריחו לעילא מכל ברכתיו אשר ידעתו שפחתיו ונחמתו המירנו מעלמם וילמדו אמן תתקבל סרבון דחו ישראל קודם אבו ישמע ומידו אמן יהי וחיים ונדבה על כל ישראל ומידו אמן עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל וימדו Shabbat Shalom.
This week's parasha is another double parasha, Achremot and Kedoshim. And because we're in the first year of the triennial cycle, we are reading a portion of Achremot from the very beginning. That is chapter 16, starting at verse 1. So that's Leviticus chapter 16, verse 1. And most of this will sound very familiar because it is from this week's parsha, Achremot, the very beginning, that we get the excerpt of Torah that we read every year on the morning of Yom Kippur. And so this parasha describes the beautiful, elaborate, complicated, and kind of ever-expanding in concentric circle process that the high priest goes through to create forgiveness, cleansing, purification, reckoning with sin and error that happens and is mandated to us by God on that day every year of Yom Kippur. The reading begins on chapter 16, Leviticus 16, verse 1. Baruchu et Adonai HaMavorach. Baruch Adonai HaMavorach le'olam va'ed. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. וידבר אדוני אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני אדוני וימותו. ויאמר אדוני אל משה דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא וכל עת אל הקודש מבית לפרוכת אל פני הכפורת אשר על הארון ולא ימות כי בענן אראה על הכפורת. בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר בן בקר לחטאת ועיל לעולה. כתונת בד קודש ילבש ומכנסי בד יהיו על בשרו ובבנית בד יחגור ובמצנפת בד יצנוף. בגדי קודש הם ורחץ במים את בשרו ולבשם. ומאת עדת בני ישראל ייקח שני שעירי עזים לחטאת ועיל אחד לעולה. והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו וכיפר בעדו ובעד ביתו. The second aliyah begins with verse 7. ולקח את שני השעירים והעמיד אותם לפני אדוני פתח אוהל מועד. ונתן אהרון על שני השעירים גורלות, גורל אחד לאדוני וגורל אחד לעזאזל. והקריב אהרון את השעיר אשר עלה עליו הגורל לאדוני ועשהו חטאת. והשעיר אשר עלה עליו הגורל לעזאזל יעמוד חי לפני אדוני לכפר עליו, לשלח אותו לעזאזל המדברה. והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו וכיפר בעדו ובעד ביתו ושחט את פר החטאת אשר לו. The third aliyah begins on verse 12. ולקח מלוא המחתה גחלי אש מעל המזבח מלפני אדוני ומלוא חופניו קטורת סמים דקה
והביא מבית לפרוכת, ונתן את הקטורת על האש לפני אדוני, וכיסה ענן הקטורת את הכפורת אשר על העדות ולא ימות. ולקח מדם הפר והיזה באצבעו על פני הכפורת קדמה, ולפני הכפורת יזה 7 פעמים מן הדם באצבעו, ושחט את שעיר החטאת של העם, והביא את דמו אל מבית לפרוכת, ועשה את דמו כאשר עשה לדם הפר, והיזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת. וכיפר על הקודש מטומאות בני ישראל ומפשעיהם לכל חטאותם, וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאותם. וכל אדם לא יהיה באוהל מועד בבואו לכפר בקודש עד צאתו, וכיפר בעדו ובעד ביתו ובעד כל קהל ישראל. Aliyah 4 continues with verse 18. ויצא אל המזבח אשר לפני אדוני וכיפר עליו, ולקח מדם הפר ומדם השעיר, ונתן על קרנות המזבח סביב, והיזה עליו מן הדם באצבעו 7 פעמים, וטיהרו וקידשו מטומאות בני ישראל. וכילה מכפרת הקודש ואת אוהל מועד ואת המזבח, והקריב את השעיר החי. ושמח אהרון את שתי ידיו על ראש השעיר החי, והתוודה עליו את כל עוונות בני ישראל, ואת כל פשעיהם לכל חטאותם, ונתן אותם על ראש השעיר, ושילח ביד איש איתי המדברה. ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזירה, ושילח את השעיר במדבר. ובא אהרון אל אוהל מועד, ופשט את בגדי הבד אשר לבש בבואו אל הקודש, והניחם שם. ורחץ את בשרו במים במקום קדוש, ולבש את בגדיו, ויצא ועשה את עולתו ואת עולת העם, וכיפר בעדו ובעד העם. A prayer for all those among us who are ill. El na refanala. Please, God, heal them all. El na refanala. El na refanala. El na refanali. El na refanalanu. El na refanalanu.
we pray for speedy healing for all those that we are thinking of and all those who may have no one to pray for them, a healing of the body and a healing of the spirit. And together we say, Amen. The fifth Aliyah continues with verse 25. ואת חלב החטאת יקטיר המזבחה, והמשלח את השעיר לעזאזל, יכבס בגדיו ורחץ את בשרו במים, ואחרי כן יבוא אל המחנה. ואת פר החטאת ואת שעיר החטאת, אשר הובא את דמם לכפר בקודש, יוציא אל מחוץ למחנה, ושרפו באש את אורותם ואת בשרם ואת פרשם. והשורף אותם יכבס בגדיו ורחץ את בשרו במים, ואחרי כן יבוא אל המחנה. והייתה לכם לחוקת עולם בחודש השביעי, בעשור לחודש, תענו את נפשותיכם, וכל מלאכה לא תעשו, האזרח והגר הגר בתוככם. כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני אדוני תטהרו. Aliyah 6, verse 31. שבת שבתון היא לכם, ועיניתם את נפשותיכם, חוקת עולם. וכיפר הכהן, אשר ימשך אותו, ואשר ימלא את ידו לכהן תחת אביו, ולבש את בגדי הבד, בגדי הקודש, וכיפר את מקדש הקודש, ואת אוהל מועד, ואת המזבח יכפר, ועל הכהנים, ועל כל עם הקהל יכפר. והייתה זאת לכם לחוקת עולם, לכפר על בני ישראל מכל חטאותם אחת בשנה. ויעש כאשר ציווה אדוני את משה. The seventh Aliyah continues with chapter 17, verse 1. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו ואל כל בני ישראל, ואמרת עליהם, זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור. איש איש מבית ישראל אשר ישחט שור או חסב או עז במחנה, או אשר ישחט מחוץ למחנה, ואל פתח אוהל מועד לא הביאו, להקריב קורבן לאדוני לפני משכן אדוני. דם יחשב לאיש ההוא, דם שפך ונכרת האיש ההוא מקרב עמו, למען אשר יביאו בני ישראל את זבחיהם אשר
הם זובחים על פני השדה, והביאום לאדוני אל פתח אוהל מועד אל הכהן. וזבחו זבחי שלמים לאדוני אותם. וזרק הכהן את הדם על מזבח אדוני פתח אוהל מועד, והקטיר החלב לריח ניחוח לאדוני. ולא יזבחו עוד את זבחיהם לשעירים אשר הם זונים אחריהם, חוקת עולם תהיה זאת להם לדורותם. The Maftir begins with the end of Parshat Kedoshim, chapter 20, verse 25. והבדלתם בין הבהמה הטהורה לטמאה, ובין העוף הטמא לטהור, ולא תשקצו את נפשותיכם בבהמה ובעוף, ובכל אשר תרמוס האדמה, אשר הבדלתי לכם לטמא. והייתם לי קדושים, כי קדוש אני אדוני, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. ואיש או אישה, כי יבהם אוב, או ידעוני מות יומתו, באבן ירגמו אותם דמיהם בם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. The Haftarah is from the book of Amos, chapter 9, verse 7. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנביאים טובים, ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו, ובישראל עמו, ובנביאי האמת וצדק. Amos chapter 9, verse 7. הלא כבני חושיים אתם לי, בני ישראל נאום אדוני. הלא את ישראל העליתי מארץ מצרים, ופלישתים מכפתור וארם מקיר. הנה אדוני אלוהים בממלכה החטאה, והשמדתי אותה מעל פני האדמה. אפס כי לא השמיד אשמיד את בית יעקב נאום אדוני. כי הנה אנוכי מצווה, והניעותי בכל הגויים את בית ישראל, כאשר ינוע בקברה ולא ייפול צרור ארץ. בחרב ימותו כל חטאי עמי, האומרים לא תגיש ותקדים בעדנו הרעה.
ביום ההוא אקים את סוכת דוד הנופלת, וגדרתי את פרציהן, והריסותיו אקים, ובניתי הקימי עולם, למען ירשו את שארית אדום וכל הגויים, אשר נקרא שמי עליהם. נאום אדוני עושה זאת. הנה ימים באים, נאום אדוני, וניגש חורש בקוצר, ודורך ענבים במושך הזרע, והטיפו ההרים מסיס, וכל הגבעות תתמוגגנה. ושבתי את שבותם מישראל, ובנו ערים נשמות וישבו, ונטעו חרמים, ושתו את ינם, ועשו גנות, ואכלו את פריהם. ונטטים על אדמתם, ולא ינטשו עוד מעל אדמתם אשר נתתי להם, אמר אדוני אלוהיך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך כל לא ישוב ריקם. כי אל מלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, האל הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני, נשמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסאו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו. כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכפה נרו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה, שנתת לנו אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Said the little boy, "Sometimes I drop my spoon." Said the old man, "I do that too." The little boy whispered, "I wet my pants." "I do that too," laughed the little old man. Said the little boy, "I often cry." The old man nodded. "So do I." "But worst of all," said the boy, "it seems grown-ups don't pay attention to me." And he felt the warmth of a wrinkled old hand. "I know what you mean," said the little old man. That poem by Shel Silverstein, called The Little Boy and the Old Man, has always gotten me right here. It's designed to do that, of course. But though parts of it are so sad, ultimately what is so sweet is the kinship and relationship between the very young and the very old. This is a time when those of you who maybe have been listening to my little story about Captain Tom Moore
know that this centenarian, as of just yesterday, at the time of this recording, Captain Tom turned 100 yesterday, and his fundraising goal to walk around his garden and raise money for the National Health Service as they battle COVID-19 has topped 31 million pounds. Nobody is not paying attention to Captain Tom Moore, 100 years old or not, and to 120, Captain Tom. This week's Parsha, double portion, Acharimot and Kedoshim, have so much in them we could be here all day. But let's look at just one tiny piece. In the center of the Holiness Code, as Kedoshim is known, we find Leviticus 19, verse 32. You shall rise before the aged and show deference to the old. You shall be in awe of your God. I am the Eternal. This is in the very center of our Torah, just a little bit to the left. This is a clear and unequivocal directive. It comes just a few paragraphs after the very famous, to say the least, Ve'ahavta l'reacha kamocha, love your fellow as yourself. That's Leviticus 19, verse 18. And this directive about how we are to be with the aged comes amid this extraordinary list of ways to create a just and peaceful society. We call it the Holiness Code, and each piece of it is worth our attention. But notwithstanding the famous Hillel teaching that the essence of the Torah is what would be hateful to you, do not do to your fellow man, this commandment, treating the aged with deference, embodies even more, I believe, humility, and insists that we stand in the presence of wisdom and experience, taking our rightful place in the chain of living and learning. If there was ever a time to be humble before the elderly, to give grace and honor to those who have lived long years, it is right now. We were told from the outset a few months ago that our beloved elders would be more susceptible to the ravages of COVID-19 due to compromised respiratory systems, close quarters in group facilities, and critical shortages of providers and equipment that could endanger their care. These are unthinkable, excruciating times, and in such days we need our tradition more than ever to be a guiding light. Now, the phrase show deference can be read literally as beautify the face. And what wisdom the Torah gives us when it admonishes us to do just that. How can we ever hope to love our neighbor as ourselves if we don't see ourselves somehow reflected in them? And how can we ever hope to honor the elderly if we do not acknowledge that if we are very fortunate, we will one day be one of them? Too often the aged are regarded as a nuisance, a burden, even an embarrassment. This is not a new phenomenon, though. In 2004, in the J Weekly, Rabbi Pinchas Lipner addressed with honesty and sensitivity the great leap forward that our verse in Leviticus signified. He wrote, April 30th, 2004, by the way. The Torah demanded that a person not be evaluated by the might of his flesh, but by the might of his spirit. The Israelites were, in fact, ruled by Zikanim, elders, because of the characteristic feature of age, discernment leading to justice, not by the characteristic feature of the young, impulse. Far from being thought of as useless to the community, the aged were accorded the highest dignity, for youth passes and passes quickly. Now, when I pulled up this article from the J, it didn't have a byline at the top. It said just J correspondent and the date. I had to read through the entire article before I was made aware who the author was. Rabbi Pinchas Lipner, as it turned out to my delight, as the author of this article, struck me again right here. Because Rabbi Lipner is the retired dean of the Hebrew Academy of San Francisco, where I was a student for 9 years and where I met Mrs. Hyman.
Rabbi Lipner and his wife Isabel, my kindergarten teacher, were my first formal Jewish role models. At the academy, we learned to stand in the presence of the rabbis and show kavod to age and experience. And I am very grateful for that foundation. Now, of course, respect for the elderly in an ideal version is not utterly unique to Judaism by any means. There is, however, a Western cultural stigma around aging, and psychologist Erik Erikson argued that the Western fear of aging keeps us from living full lives. He wrote, "Lacking a culturally viable ideal of old age, our civilization does not really harbor a concept of the whole life." And Koshin Paley Ellison, a Buddhist monk and co-founder of the New York Zen Center for Contemplative Care, told the Huffington Post a couple of years ago, "There's so much shame in our culture around aging and death. People themselves, when they're aging, feel that there's something wrong with them and they're losing value." We can look to Jewish teachings and we can look to other cultures for models of how to treat the elderly with respect and deference. In Greece, on the island of Rhodes, abbots are addressed by everyone as Geronda, which means old man, and abbesses are called Gerondissa. Not exactly terms of endearment in the United States, Gerondissa, of course, meaning old woman, but in Greece, this notion identifies older people with wisdom and immediately affords them respect. Of course, the Native American community and world gives utmost deference to the aged, as does the country of Korea, beautiful Korean culture, which has most of its tradition rooted in Confucian principles, has beautiful celebrations for those who are aging, particularly at the age of 60, and my favorite, for someone who turns the age of 70, they are then known as kokui, old and rare. In the African American community, death is often seen as an opportunity to celebrate life. No one who has witnessed a jazz funeral in the streets of New Orleans or in the Deep South and the Bayou will tell you that the passing of a dear one is anything but an opportunity to celebrate the life that was lived and to shepherd and escort the loved one into their next life. We have, of course, similar traditions in Judaism, and we are thinking so much right now of those who are unable to say farewell to their loved ones in the way that our tradition dictates. We are adapting, we are adjusting, and we are praying that soon anyone who needs that comforting escort and embrace will be able to receive it in good health and time. I was particularly taken by the phrase, "You shall fear or be in awe of God." In Parshat Kedoshim, it repeats, "I am the eternal your God," many times. But awe and fear of the Creator is mentioned only with regard to this mitzvah regarding the elderly, and in a preceding, even more famous verse prohibiting insulting the deaf or placing a stumbling block before the blind. When we indulge in arrogance and hubris, thinking, "It can't happen to me," the Torah pulls us up short. We can be brought low by disability or illness, and likely will be subject to old age in the best of circumstances. When that truth strikes home, wonder, awe, and yes, even fear of the Creator are appropriate and necessary. When our society rises to the occasion of honoring our elders, prioritizing their care and comfort, and literally walking in their footsteps, perhaps our Torah tells us we are on the path to partnership with the divine, to create Kedusha, holiness on earth. Until then, we'll bid one more wish to Captain Tom on his 100th birthday, whose words of warmth, optimism, and wisdom in this dark hour light our path, as he reminds us, for all those people finding it difficult at the moment, the sun will shine on you again, and the clouds will go away. Let us show deference, proper respect to the elderly. Let us beautify their countenances and walk in the light of their ways.
Shabbat Shalom. We turn to page 155 for Chatzi Kaddish. Yitgadal v'yikadash shemei rabba be'alma divra kirutei v'yemlich machutei b'chayecha v'yom echad u'chayerecha beit Yisrael bagala ובזמן קריב ויאמרו אמן יהי שמי רבה מבדה לעלם עולם מעלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי קודשה בריחו אלא מכל ברכתה ושירתה Tushmechata v'nechemata damiran b'yalama v'imiru Amen. We turn to page 156b for the Mussaf Amida, and we continue together through 157, after which we continue silently on 158. 156b. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu Elohei Abraham Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel v'Elohei Leah Ha'el Hagadol Hagibor v'Hanara El Elyon Gomer Chasdadim Tovim v'Koreh Hakol v'Zocher Chasdei Avot ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקר ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקר שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיי מתים אתה רב להושיע מוריד הטל מחלל חיים בחסד מחיי מתים ברחמים רבים סומך נופלים ברופך הורים ומתיר אסורים ומקיים באמונתו לשני עפר מחמוך בעל גדולות ומדם מלך מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה ונאמן אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נריתך ונקדישה כסוצייה כספי קודש המקדישים שמך בקודש ככדור היה רביעך וקרא זה לזה ויאמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוא הארץ כבודו כבודו מלא עולם משרתיו שואלים זה לזה היה מקום כבודו ליומרם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו במקומו יפם ברחמים ויחנם המייחרים שמו ערב הבוקר בכל יום תמיד פעמיים באהבה שמע אומרים שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו שנת לעיני כל חי שנת לעיני כל חי להיות לכם לאלוהים
אני אדוני אלוהיכם, ודברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד הגוד לך, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד הגוד לך, ולנצח נצחים, קדושתך נקדיש, קדושתך נקדיש, ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש, לעולם לעולם ועד. כי אמר גדול גדול וקדוש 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 אתה, כי אמר גדול גדול וקדוש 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 אתה, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד הגוד לך, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גוד לך, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. We turn to page 181 for Kaddish Shalem. יתקדם ויקדש מרבה, וירמרי ורקידותי וימך מלכותי בחייכון וימכון וחייכו בית יצרה בגלה וזמן קריב וימדו, אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם ולעולם מעלמיה, יתברך, יתברך וישבח ויפהר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי לקודשה, בריחו לעילה מכל ברכתה ושיר נטוש בחתה ונחמה לנה, אמירנו בעלמה וימדו, אמן. תתקבל זנבנן דכו ישראל קודם על בכל שמוע וימדו, אמן. יהי שמע וחיים ונדב ועל כל ישראל וימדו, אמן. עושה שלום וימרביו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל וימדו, amen. We turn to page 182 for Ein Keloheinu. Ein Keloheinu, Ein Kadonenu, Ein Kemalkeinu, Ein Kemoshienu, Mi Keloheinu, Mi Kadonenu, Mi Kemalkeinu, Mi Kemoshienu. Noded Leloheinu, Noded Ladonenu, Noded Lemalkeinu, and Noded Lemoshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu, Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu, Atahu Shehiktiru, Avoteinu, Lefanecha Eketoret Hasamim. Aleinu can be found on page 183.
עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה לעשה בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגר עלינו ככל עמונם. ואנחנו קוראים ומשחווים ובודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ועושה את הארץ, ומשה ביקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגבי מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס הולדו, ככתוב בתורתו, ויראת היום והשבת אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת, אין עוד אין עוד. ככתוב בתורתך, נהינוך ללמד, ונאמן, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. As we conclude our service this morning, I invite those who are saying Kaddish, observing Shloshim or Yartzeit, to please rise in body or in spirit wherever you are. Know that you are not alone. We are holding each other in our hearts as we offer the words of the mourner's Kaddish in praise for the lives that were lived and the love that was given. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, be'alma divra chirutei v'yamlich malchutei, b'chayeichon u'v'yomeichon u'v'chayei d'chol beit Yisrael, ba'agala u'vizman kariv ve'imru Amen. Yehei shemei Rabbah mevarach le'alam ul'almei almaya. Yitbarach ve'yishtabach ve'yitpa'ar ve'yitromam ve'yitnaseh, ve'yitadar ve'yit'aleh ve'yithalal, shemei d'kudesha brichu. Le'ela min kol birchata ve'shirata, tushbechata ve'nechemata, da'amiran be'alma ve'imru Amen. Yehei shlama Rabbah min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru Amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru Amen. Min hashamayim tenachemu. May you be comforted from the highest heavens. Thank you for joining us this morning. We want to give a special thank you to Cantor Rudy, to Rabbi Reuben, to everyone in front and behind the camera who has helped to bring Shabbat morning to us today. Conclude with Adon Olam. It's on page 188 in the Siddur. Please join me. Adon Olam asher malach b'terem kol yetzir nivra le'ed nasa v'chefzo kol azay melech shemon nikra ve'acharei kichlot hakol levado yimnoch nora ve'hu haya ve'hu ove ve'hu yeh betifara ve'hu echad ve'ein sheni להמשילו, להכבירה בלי ראשית, בלי תכלית, ולא העוז והמשרה, ולא העוז
המשרה, והוא אלי וחי גואלי, וצור חבלי, ביצרה והוא ניסי, ומנוס לי, מנת כוסי ביום מקרא, מנת כוסי ביום מקרא, בידו אף כדרוכי, בעת אישן, ביעירה ואמרוכי, גביעתי, אדוני לי ולא אירא, אדוני לי ולא אירא. Shabbat Shalom.